אחת המחלות הכי קשות של עולם הכושר זה מחלת הלא מספיק. רק בשבועיים שלושה האחרונים נתקלתי שני אירועים שהראשון בהם היה אישה שרשמה באיזושהי תגובה דעתי בטיקטוק, והיא אמרה שנכון שהליכה בפחות מ-40 דקות היא לא אפקטיבית, שזה כבר תבנית כלשהי שלא כל כך עוזרת ומקדמת. והשנייה מאמנת כושר שפגשתי, שהיא מבוגרת ממני לפחות ב-20 שנה, היא מאמנת כנראה יותר שנים ממה שנקרא אני חי, וכשהיא שמעה שאני מבקש רק רבע שעה, התגובה הראשונית שלה הייתה, מה זה רבע שעה? מה אפשר להספיק ברבע שעה? רבע שעה זה רק חימום. עכשיו, זה לא שאני טוב יותר ממנה, או מאמן יותר טוב ממנה, או כל דבר אחר, או אימנתי יותר אנשים ממנה, אבל היא הגיבה אוטומטית מתוך התבנית ומה שהיא מכירה, שזה לא טוב או רע. אבל עובדתית, אם אנחנו חושבים בצורה הזאת, גם כמו שהיא חשבה, שרבע שעה אי אפשר לעשות, או זה לא מספיק, או שזה לא רלוונטי, או כל דבר כזה או אחר, צריך לזכור שרבע שעה זה יותר מ-0 דקות, 5 דקות זה יותר מ-0 דקות, וגם דקה זה יותר מ-0 דקות. אז זה פחות משנה אם זה הרבע שעה, אם זה 10 דקות, אם זה 5 דקות, או אם זה אפילו הדקה. כל דבר הוא הרבה יותר אפקטיבי ורלוונטי מלא לעשות. אז במקום הלא מספיק ולא עשיתי מספיק וצריך עוד ומישהו אמר עוד, כדי באמת להיות בכושר מסוים יותר גבוה ממה שאת עכשיו, עם אנרגיות, עם כוח ולאורך שנים, וגם הסיכוי להתמיד הרבה יותר זמן, תוציאי כמה שאפשר מהלקסיקון את הלא מספיק, ותודי לעצמך על כל מה שאת עושה, על כל מה שהגוף שלך מאפשר לך, על כל דקה שבעצם השקעת ועצרת לוז כדי לעשות את זה, כי זה הרבה יותר רלוונטי מלא לעשות ומכל הדברים שרצים בראש.